עדנה, עם הכיסא, תבוא להתקרב. עמוס. ערן, אם לא תתקרב אחרי זה לא תעבור את המבחן, בוא. שאלות לקהל, פרסים. יאיר ברק. ככה והתחיל הסיפור. אז אני עושה את התנועה הזו, אז אני שומע ברמקולים של כל המטוס, 400 איש. אל תעשה לי תנועות כאלה, עד שאתה לא תשאר, אנחנו לא קוראים מאמור. ברגע ש... אוקיי. טוב, אז כל ההתאספות הזאת לכבוד רות, אנחנו יוצקים את המשמעות אל הזמן, ואם יש עם מי לדבר, ואם זאת שממול משתפת פעולה, הזמן מתמלא במשמעות והופך למעניין ונראה כחולף מהר. אכן, 12 שנה חלפו ביעף, ובאופן פרדוקסלי גם הרגשנו כל יום עם רות. רות קוראת את מחשבותיהם של הוריה, ואנחנו, שגם מנוסים וגם עייפים מעט, שמים את הקווים האדומים גבוה, במקום של כמעט אין ברירה, ואו אז מתרוממת הגברת מרביצה מייגעת מול איזה טלנובלה, זו או אחרת, ופוסעת לאיתה דרך שיחות טלפון חשובות שבהן מנתחים ניתוח פסיכולוגי של הפרק האחרון. מגיעה לחדרה או משהו דומה, ומרצה אותנו בעשייה, אמירה וכיוצא בזה, ומשתיקה טענותינו עד לשלב הבא. אז בכל זאת, מאחר ועד היום טרם הזמנו כה הרבה החברים לכבודה של רות, נרמזה הילדה שאכן אנו ההורים מייחסים לגילה משמעות, ושיתוף הפעולה שלה היה פשוט נפלא. חלקכם עם הילדים בגיל המתאים הצטרפתם אלינו לטיולים שארגנו, ואכן השתדלנו למלאם בתכנים מעט אחרים, ובסופה של שנת הבת מצווה, תחת השפעה של נושא הסובלנות, אשר בעקבותיו צעדנו, כתבה רות מחזה קצר, ראיה, שנמצאת פה, חברתנו האהובה, שבימי חול עוסקת בתיאטרון, עזרה לרות והציסה את דמיונה. שינסנו מותנינו כולנו, בני המשפחה, על כל אחד הולבש תפקיד, והתוצאה מיד לפניכם. אז אנחנו שמחים מאוד שבאתם לחגוג איתנו, ומקווים שתיהנו אתם כפי שנהננו אנחנו בחזרות לקראת. תודה.